איכילוב, מחלקה מיוחדת לבידוד חולים בקורונה במצב קל ובינוני, רק מעטים מורשים להיכנס אליה. כשזה קורה, הם כמובן צריכים להתמגן מכף רגל ועד ראש כדי לפגוש את האנשים שנדבקו בנגיף. גלעד שלמור נכנס למחלקה והוא מביא הצצה בלעדית אל החיים במחלקה הזאת. תראה. אל המקום הזה, שבבית החולים איכילוב מכונה הצריף, זר לא יכול להגיע בטעות. עשרות שלטים פזורים שם, מזהירים מפני שטח מבודד. אתה שומר על הבידוד? כן. ומה אומרים על זה בבית? בימים חסרי ודאות כאלה, המאבטח לא ימהר לוותר על עבודתו, למרות שהיא כרוכה בשמירה על המתחם שבתוכו נמצאים 19 פציינטים שהובחנו כחולי קורונה. פה מפרידים אותם מכלל הציבור, והצוות הרפואי של איכילוב דואג להם לטיפול ולהשגחה. תשים מדהים. נתלבש, נלבש את החליפת מיגון, משקף, מסכה, כפפות, וככה נכנס פנימה. דוקטור גיא חושן, מי שאמון על מטופלי הקורונה באיכילוב, בא עם החולים במגע יומיומי. מניסיונו הוא מרגיע. יש לי אישה וילדה בבית, תינוקת בת חודשיים. הסבירות להדבקה שלך וההדבקה אחר כך שלהם היא מאוד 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 נמוכה. אני אשאל אותך כזה דבר, כשאתה מסיים משמרת, אתה חוזר הביתה ונותן שיקה לילדים? אשתי החליטה שאני חוזר הביתה. מלאכת ההתלבשות היא ארוכה, מדוקדקת ומסורבלת. זה קדימה או אחורה? קדימה, בדיוק, עושה את זה טוב. הקורונה עוברת באופן טיפתי, ובמילים פשוטות המטרה היא שאף לא טיפה אחת חולה תיגע באורו של מי שנכנס למחלקה. אני עם גרבי סקי, לידיעתך. למה אתה עם גרבי סקי? זה ממקום חופשת סקי באוסטריה, שהלכה קיבינימט. היית אמורה להיות היום? הייתי אמור לטוס לפני יומיים, כן. זה כבר יקרה בשנה הבאה. טוב, יש שיגידו שאנחנו גולשים במדרונות אחרים עכשיו. מדרונות אחרים לגמרי. לא, הוא לא סגור עדיין, רק שסיים לשים כזה ואז נסגור אותו. אני עומד עכשיו להיכנס למתחם הקורונה הסגור, שם נתחכה אחר המסלול שעובר כל חולה קורונה שמגיע לכאן לאשפוז של בית החולים איכילוב, וננסה גם לשוחח עם המטופלים שנמצאים כלואים בפנים, חלקם ימים ארוכים ממתינים להחלים, ממתינים בקוצר רוח לצאת החוצה. אני שמח להכיר את כולם. עד עכשיו הכרתי, חלקכם לא מכיר. הם הגעתי. הלאה, נעים מאוד. ראיתי את המדבקת אשפוז שלה. עכשיו אני גם רואה את הפנים מאחורי המדבקה. אוקיי, and where is John? I don't know. He ran away? He escaped? בזמן שדוקטור חושן ממתין שכל כזה המחלקה יגיעו לתדרוך, הוא מתחיל בעדכונים מה נעשה בחוץ. ככה. בדיוק. יש פה שני מכתבי שחרור דרך אגב. תכף נראה של מי. מי עליו הגורל? שלב הבא בהתפתחות שלכם זה מלון דן פנורמה. אנחנו בתל אביב ודן פנורמה זו הכתובת. סדר היום פה זה לדעת איך לעשות מכלום משהו. 10:30, שותים ארוחת בוקר, ואז מחכים לארוחת צהריים. המצב הפיזי של המטופלים לא רע בכלל. חולים, אבל מרגישים טוב. המצב הנפשי עם זאת יכול להיות יותר טוב. לחלקם קרובי משפחה חולי קורונה שמאושפזים במצב קשה, ובשילוב עם השיעמום וחוסר הוודאות, חוויית הבידוד לא קלה בכלל. מתפתחת פה חברות? האם קוראת לזה יותר עזרה הדדית? אין לך מקום לפתח פה חברות בגלל שאנשים באים והולכים, זה לא משהו קבוע. אני כבר הייתי צריכה ללכת למלונית, אבל אני לא רוצה לזוז מפה. למה? אני מרגישה יותר בטוחה פה. היה לי 40 מעלות חום, והשתעלתי בטירוף. ממש, ממש נחנקתי. ו...
שמו עליי מצלמה 24/7, ושמו לי מוניטור על החזה ששידר להם כל הזמן את המדדים שלי. הרגשתי ביטחון שאני מוצאת פה בבית. אני הייתי בשוק. הייתי בשוק שהגעת? לא, כשסיפרו לי שזה הכל, לא הרגשתי כלום. כשמסתובבים במחלקת הבידוד המיוחד, שומעים בליל של שפות. הקורונה לא בודקת דרכונים לפני שהיא תוקפת, וכאן במחלקה יש גם תיירים מארצות הברית ומצרפת. Can you tell me a little bit about that? What did you find out about Israel spending time here at the hospital? Oh, it's actually a funny story. I actually had no more clothes because nobody wants to do our laundry. They're scared of doing our laundry and getting coronavirus. So I had no clothes at all. So all I wore was the doctor scrubs and pajamas. There's one Israeli woman here who looked at me and felt bad. So she like brought me all these clothes and she's like, "Oh, one day you're going to look like a prince." מי שארגנה את הבגדים עבור ג'ון התחייה, ותיקת המאושפזות במחלקה והקמבצית הבלתי רשמית. נו, היידה. יש מלא עבודה, יש כל הפחים מלאים, צריך לרוקן אותם, לשים ניילונים חדשים, הכל אנחנו עושים, אנחנו גם שוטפים את הרצפות. אתמול הפעלתי אותם, כולם שטפו פה רצפות, ניקו, פרצפו. אין אף אחד שמתפנק, בכל זאת חולים. אין הקלות. בעמדה הזאת, המטופלים למעשה נמצאים בקשר עם המטפלים. שלוש פעמים ביום הם עושים לעצמם בדיקת מדדים, כלומר חום, כלומר לחץ דם. ולאחר מכן, עם הנתונים שהם מקבלים, הם מתקשים לאחיות שנמצאות מהצד השני של הגדר, באמצעות שיחת וידאו, מנטרות את מצבם. כמה ימים הוא נתן לך את זה? אותם יש לו לחמש ימים, ואת זה לארבע. אחרי שעה כאן במחלקה הגיע הזמן לצאת. יציאה לא פשוטה, לא פשוט יוצאים, כאילו הכל כרגיל. צריך לעבור תהליך ארוך וממושק של ניקוי וחיטוי. מה שהרופאים עוברים, זה מה שאני עובר. אתה יוצא דרך דלת מספר 3, ושם מול השער של השומר, נחכה לך אחות. שתפשיט אותך, תעזור לך להתפשט בצורה שלא תסתכל את עצמך, בסדר? בתקופת הקורונה, שבה בכל יום משהו משתנה, מחלקת הבידוד לחולים הקלים היא מעין שריד של האופן שבו טיפלו בחולים כאשר רק התחילה המחלה. כיום יש נטייה לאפשר לחולים משפוז ביתי בבידוד או שהייה במלונות הקורונה. אבל בין רופאי חילוב יש תמימות דעים שהמחלקה הזאת היא אימון לאופן שבו צריך למגן רופאים, לבודד חולים ולחטא ציוד, כמו ציוד הצילום שאיתו נכנסתי. חזרה גנרלית, לקראת ימים קשים ועמוסים הרבה יותר. זה היה בלתי נמנע, אבל היום הופך לרשמי. אולימפיאדת טוקיו שהייתה אמורה להיערך בקיץ תידחה בשנה. בן מיטלמן כתבנו.